אנשים בהחלט לא מודעים לחשיבות של הפגישה עם הרופא המרדים טרם הניתוח. אני חושבת שזה השלב הקריטי ביותר של האינטראקציה בין המרדים לחולה. זה למעשה הכנה של החולה לניתוח. ואם אנחנו מכירים את החולה ומטפלים בבעיות הרקע שלו, אנחנו בהחלט מפחיתים באופן משמעותי את התחלואה של החולה לאחר הניתוח. למעשה זה השלב הקריטי ביותר של תהליך ההרדמה. כולם חושבים על חדר ניתוח כשלב הקריטי ביותר. לא, למעשה זה ההכנה של החולה לניתוח. ההכנה של החולה לניתוח היא זאת שלמעשה מודדת את כשירותו של החולה לעבור את הניתוח ומכינה את החולה גם נפשית וגם גופנית. לא רק שחשוב, קריטי, לפגוש את הרופא המרדים, וכשבאים אל הרופא המרדים צריכים לבוא מוכנים. אז כל מידע רפואי שיש על החולה, אם מכתב מרופא המשפחה, אם יש לנו מכתבים קודמים מאשפוזים קודמים, אם יש ייעוצים מרופאים תומכים, לדוגמה יש הרבה שיש להם מכתב מקרדיולוג שהם פונים אליו, מרופא ריאות, מרופא זיהומולוג, כן, שהיה להם דלקות חוזרות בדרכי השתן לדוגמה וכו' וכו'. כל הדברים האלה זה מידע שצריך להביא אותו. אק"ג אחרון שעשיתם, בדיקות דם אחרונות שעשיתם, שלא יצטרכו לחזור עליהם. צילום ריאות אם עשיתם במקרה, לבוא עם הדיסק המתאים. וגם לבוא מאוד פתוח. כי חלק מהשיחה זה עד כמה אתה פתוח בשביל להגיד אני חרד, עד כמה אתה בא מוכן עם השאלות, יש לך שאלות, אתה רוצה לשאול אותן, וזה הזמן באמת לשוחח. כאב אחרי ניתוח, יכאב לי, לא יכאב לי, מה אתה יכול לעשות כדי שלא יכאב לי, אם אני אראה אותך אחרי הניתוח. כשהרופא המרדים גם רואה שלך יש עניין, יש יותר תשומת לב אליך. אז השלב הראשון זה שלב השאלות. יש קבוצה של שאלות, גורמי סיכון כמו עישון, יתר לחץ דם, יתר שומנים בדם וכו' וכו'. יש שם מחלות אמיתיות שמהם אתה סובל, שאנחנו סוקרים אותן. ולאחר מכן יש הבדיקה הגופנית שלך. אחד הדברים שאנחנו כמרדימים כמובן שמים לב זה האם תהיה בעיה להנשים אותך, אם אתה צריך הנשמה בזמן הניתוח, וכמעט כל הניתוחים שנעשים בהרדמה כללית, כמו ניתוחי מוח או ניתוחי חזה, לב, ניתוחי בטן שנעשים בהרדמה כללית, אז הערכה של דרכי אוויר היא קריטית. שיחה עם המשפחה היא מאוד חשובה. אני הרבה פעמים כשאני נמצאת במרפאה, אני אומרת, יש מישהו איתך? גם אדם מבוגר, שייכנס. כי זה מפיק את החששות כשהמשפחה נמצאת. כשאני מתחילה שיחה, אני תמיד אומרת, כל מידע שהיא תיתן לי יגן עליך. אנחנו שומעים את זה בינך וביני. וככל שיהיה לי יותר מידע עליך, יהיה לי יותר קל לתכנן לא רק את ההרדמה עצמה, את הניטור, את התרופות שאני אכין. אין ספק שזה גורם סיכון. אנחנו נשגיח עליך, אנחנו נעשה כל מאמץ אפשרי שלא יקרה כלום. אתה נמצא בסיכון טיפה מוגבר, אנחנו שם כדי להשגיח עליך. הכירורג עושה את העבודה המצוינת שלו כשהוא מטפל באיבר, אבל כל האיברים התומכים זה התפקיד שלנו. כרופאים מרדימים. כשמבררים מי הכירורג שלך, אני הייתי מבררת טוב מאוד גם מי המרדים שלך. בהחלט.